שלום כולם, כאן בועז פיילה, אני פה עם התחזית האסטרולוגית היומית ליום שישי, ה-11 למרץ 2016. אז ככה, הירח שלנו בתלה היום, בבוקר הוא על אורנוס, זמן שאנחנו יכולים קודם כל ליהנות מפעילויות קצת מחוץ לקופסה, קצת דברים שונים, קצת דברים אחרים. זה זמן שבאופן כללי אנחנו חושבים בו אחרת. אנחנו יכולים באמת להיות מאוד יצירתיים ולהביא דברים אל ההווה מהעתיד. אנחנו יכולים ממש לחשוב על רעיונות מבריקים בזמן הזה שפותרים לנו בעיות קיימות. ובערב, יש לנו ערב נעים עם הירח שעושה בשישית לוונוס, יכול להיות ערב מאוד כיפי בחברת אנשים שאנחנו אוהבים, וחשוב לנצל את זה וקצת להטעין בטריות בזמן המאוד רגיש שאנחנו עוברים עכשיו. יש זמן מאוד עוצמתי בשמיים, זמן מאוד רגיש, השמש על חירון, על זנב הדרקון, זמן שכולנו קצת נוגעים בכאבים שלנו והרבה יותר רגישים, וגם מרקורי צמוד לנפטון. באמת זמן של הרבה הקשבה פנימה, הרבה רגישות והרבה צורך ברוך, רוך כלפי עצמנו ורוך כלפי הסביבה. אז חשוב לנצל את זה ולהטעין בטריות בכל רגע שאנחנו יכולים בזמן הזה, כדי שיהיה לנו אנרגיה להמשך הדרך, ואנחנו צריכים את האנרגיה הזאת. אנחנו התחלנו בתהליך של האצה שהולך וגובר לקראת סוף החודש. יש לנו את פלוטו במשולש ליופיטר שנותן לנו אנרגיה לקחת את החיים שלנו קדימה, להאמין בעצמנו, לתפוס מנהיגות ולהצליח. וגם יש לנו את מרס בקשת, שנכנס לקשת לפני כמה ימים, שנותן דלק לכל הסיפור הזה. אז מה שאנחנו רואים זה מצב שבו יש המון אמוציות מסביב, המון רגישות, אוקיי? והמון הסתכלות פנימה, ואנחנו צריכים מאוד למרכז את עצמנו בימים האלה ולהיות מפוקסים, אחרת כל האמוציות האלה יכולות להיות מתורגמות לסביבה בדרכים פחות נבונות וחכמות, פחות נעימות לנו או לאנשים אחרים, וזה יכול להביא גם להתפרצויות ולכעסים, ואנחנו הרי רוצים להימנע מזה. אז שיתחיל לנו סוף שבוע חיובי. תודה רבה שהקשבתם, אנחנו נתראה מחר. להתראות.